אג"ח שקלי בריבית משתנה, מה שקרוי פעם גילון, זו ריבית שמשולמת 4 פעמים בשנה, כלומר כל סוף רבעון יש תשלום ריבית. הקרן נפדית בתום התקופה בתשלום אחד, שיעור המס על הריבית 25%, והערך של הקרן תמיד הוא 100 אגורות, זאת אומרת 100 ערך נקוב. אלה תנאי איגרת החוב הממשלתיות בריבית משתנה. נעבור עכשיו לפתור את השאלה. נתון לנו שיש לנו איגרת חוב שמועד הפדיון שלה 7 שנים, היא משלמת ריבית שנתית של 4.2%, 4 פעמים בשנה, הקרן נפדית בתשלום אחד בסוף התקופה. אז יש לנו למעשה 7 שנים, 28 תקופות, 7 כפול 4 זה 28, נתון לנו שמחיר האיגרת הוא 106.8 ביום ההנפקה, ואם אנחנו רוצים לחשב את הריבית, הריבית הרבעונית היא 4.2 לחלק ל-4, זה יוצא 1.05, אז 1.05 זה הריבית שאנחנו מקבלים כל רבעון, ובתום התקופה אנחנו מקבלים 100 ועוד 1.05, אז 101.05. אם נאבן את תזרים המזומנים, נקבל את שיעור התשואה הברוטו של איגרת החוב ברמה רבעונית, זה יוצא 0.779, ואם אנחנו רוצים למצוא את זה במונחים שנתיים, נעשה 1 ועוד 0.0779 בחזקת 4 פחות 1 כפול 100, נקבל משיעור תשואה רבעוני לשיעור תשואה שנתי, יוצא 3.15%, וזאת התשובה הנכונה. סעיף ב', אם אנחנו רוצים למצוא את שיעור התשואה הנטו של איגרת החוב באותם התנאים, אז עכשיו את הריבית, אנחנו צריכים לקחת ריבית לאחר מס 1.05 כפול 0.75, 1 פחות שיעור המס, יוצא 0.81, כלומר הריבית הרבעונית היא 0.81, לכן בתשלום ה-28 נקבל 100 ועוד 0.81, יוצא 100.81, מחיר איגרת החוב 106.8, נחשב את שיעור התשואה של איגרת החוב, שיעור התשואה יוצא 0.547, ונהפוך את שיעור התשואה לתשואה מרבעונית לשנתית, זה יוצא 1.00547 בחזקת 4, פחות 1 כפול 100, יוצא 2.21%, אז זה שיעור התשואה נטו, לעומת 3.15%, שזה שיעור התשואה ברוטו. נלך לסעיף ג'. בסעיף ג' אומרים לנו, חשב את מחיר איגרת החוב כעבור שנתיים וחודש ימים מיום ההנפקה, אם היא נסחרת בשיעור תשואה נטו של 3.2%. אז כאן אנחנו צריכים תמיד לחשב את מחיר איגרת החוב למועד הקופון האחרון ששולם. אז אם יש לנו שנתיים וחודש ימים, כלומר הקופון האחרון שולם בתום שנתיים מיום ההנפקה, אז נשאר לנו 5 שנים של תזרים מזומנים מתוך 7 שנים, אז למעשה אנחנו צריכים לחשב את מחיר איגרת החוב שנתיים לאחר מועד ההנפקה, כאשר ריבית להיוון היא 0.79%. אנחנו לוקחים את הריבית הזו של 3.2%, מחשבים את שיעור התשואה הרבעוני, יוצא 0.79. התזרים שלנו זה 1/19, 0.81, בתקופה 20 מקבלים 100.81, שזה הקרן פלוס הריבית. את הכל מאבנים ב-0.79, מקבלים את המחיר הווירטואלי ל-PV1, שזה שנתיים לאחר מועד ההנפקה. עכשיו אנחנו נשאלים מה מחיר שנתיים וחודש ימים אחר ההנפקה. אז חודש ימים, יש לנו את המחיר כעבור שנתיים. כדי למצוא שנתיים וחודש ימים, אנחנו צריכים לקחת את ה-present value של 1, לגלגל אותו בערך עתידי ל-present value 2. איך מגלגלים אותו? 100.37 זה המחיר בזמן 0. ניקח את המחיר של PV1 בזמן 0 ונכפיל אותו ב-1.0079, שזה הריבית הרבעונית, בחזקת שליש, כי חודש מתוך רבעון זה שליש. 1 מתוך 3 בכל רבעון יש 3 חודשים, לכן זה שליש. אז 100.37 כפול 1.0079 בחזקת שליש שווה ל-100.62,
וזה מחיר איגרת החוב כעבור 2 וחודש מיום ההנפקה. עכשיו כדי לחשב את מחיר איגרת החוב בסעיף ד' 3 שנים, 3 חודשים ו21 ימים מיום ההנפקה, אם שיעור התשואה נטו הוא 1.5%, אז בואו נסתכל מתי שולם הקופון האחרון. הקופון האחרון שולם 3 שנים, 3 חודשים, כלומר יש לנו מתוך 7 שנים, יש לנו תשלום של 3 שנים ועוד רבעון אחד, שזה יוצא 13 רבעונים. אז ב7 שנים יש לנו 7 כפול 4, 28, 28 פחות 28 רבעונים 7 שנים פחות 13 רבעונים, נשאר לנו 15 רבעונים לתשלום. אז למעשה הקופון האחרון הוא כשתזרים המזומנים שלנו עוד 15 רבעונים. אז אנחנו מקבלים מ-1 עד 14 0.81, ב-15 אנחנו מקבלים 100 ועוד 0.81 שזה 100.81. נאבן את הכל למועד הקופון האחרון, ומשם נגלגל אותו 21 ימים קדימה. נחשב את שיעור התשואה משנתי לרבעוני. שיעור התשואה השנתי הוא 1.5%, אז 1.5 ב-1.015 בחזקת רבע פחות 1 כפול 100 יוצא 0.37%. זה שיעור התשואה שאנחנו צריכים להבין את תזרים המזומנים. אז זה כדי לקבל את PV1, אז PV1 יוצא 106.4. כלומר, הערך הווירטואלי של איגרת החוב 106.4. נגלגל את זה 21 ימים קדימה ב-Future Value, אז 106.4 כפול 1.0037 בחזקת 21 חלקי 90, כלומר ברבעון יש לנו 90 ימים, והריבית הרבעונית היא 0.37, אז 21 חלקי 90 יוצא 106.49, וזה מחיר האיגרת החוב למועד של 3 שנים ו21 ימים מיום ההנפקה.